הדובר האחרון במושב הזה הוא רונן סופר, מקבוצת המכשירים החדשים, או ה-New Devices Group באינטל. רונן החל את הקריירה המקצועית שלו לפני 25 שנה, כאשר הוביל פרויקט רחב יריעה לעיצוב, פיתוח ויישום של מערכת טקטית בחיל האוויר. הוא שימש במספר תפקידי הנהלה בחברת אינטגרציה ובספק תקשורת גדול. ואתה אחראי שבסוף הסשן שלך, אנשים יגידו פלו מי למסך הזה. להפסקת קפה. בבקשה, רונן. תודה רבה, שלום לכולם. זה הקטע שבקונפרנסס, הבן אדם בתור שלי תמיד צריך להגיד, well, I know I'm the only thing standing between you and lunch, so I'm going to be brief. Well, I'm not going to be brief, אני לא רעב בכלל, האשן הזה גמר לי את התיאבון. אני לא ממהר, אין לי תיאבון. אבל אני כן רוצה שנדבר על חינוך, ואני כן רוצה שנדבר לא רק על טכנולוגיה, אלא גם על בני אדם. ואני רוצה שנכניס אותם קצת חזרה לתמונה. ולפני שאני מתחיל, אני רוצה לעשות סקר קצר. I want to quickly ask people in the audience, and I'll do this English and Hebrew, קצת לעשות קטגוריזציה, נכון שזה לא יפה, מישהו 60-40 שילך עם הצד של ה-60, כמה מהאנשים בחדר רואים את עצמם אנשי חינוך, וכמה אנשים רואים את עצמם אנשי טכנולוגיה. נתחיל בחינוך, מי כאן מחנך? Who's an educator in this? Okay, and who would consider his or herself a technology / high-tech person? Good, good, good. So let's talk about education now. Because very soon the Internet of Things is going to enter the room and only things. Well, לא חשוב, לא חשוב. Okay, I'll go back. No, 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 it's okay, it's okay. I work for Intel, if I fail to mention. And I do believe technology and everything we just mentioned can make a huge difference. But it has to make a difference for people in a way that people can relate to and feel. And technology, all the technologies we can introduce to you and offer to you as educators are only building blocks. So let's try and see the first thing I thought was I work for Intel, let's go for the predictable option. נלך על הדבר הטבעי. איזה בשפה אני עושה את הרצאה? אני לא יודע. נעשה את זה בעברית. נלך על האופציה הברורה, והאופציה הברורה זה להראות לכם סרט שבו, כמו אצלך בסיפור, כולם מחייכים. אין גרגר אבק אחד, נכון? לכולם יש שיניים ישרות. ואין, אין, הכל טוב, נכון? אז גם לאינטל יש כזה. אמרתי, "Why not? בוא נעשה את זה." אז בואו נראה. איך אני... Hey, גם לנו יש. מה זה? Yes. מה זה? Over the last decade, we've worked with 10 million educators in more than 100 countries. We've put large-scale plans into action and placed technology into a whole generation of little hands. And while we're always working on the newest hardware, our education team is also creating the latest software and services that build upon your curriculum. We are helping educators to effectively integrate classroom technology and continuing to grow our network where teachers exchange ideas globally. Because as much as we believe in the power of technology, we also believe that our shared future lies in the power of learning. And when it comes to learning, we've learned what works. It has to end with din, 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 din. Wait, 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 wait. Stop, stop, stop. No, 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 no. No more. Okay, so when you educators enter the classroom tomorrow morning, כשאתם נכנסים לכיתה מחר בבוקר, איפה שזה לא יהיה, תחפשו את המקום הסטרילי הזה, שבו הטכנולוגיה ואנשים נפגשים במקום הנהדר הזה, ואני חושב שהוא לא קיים. אני אגב 5 יחידות והמשבר האמיתי לגמרי שהעמיתים שלי דיברו עליו, הסיפור שלי ירידה מאוד מאוד דרסטית במוטיבציה ובמספרים אבסולוטיים של ילדים שמסיימים. מולי עדן למעשה התחיל את התוכנית הזו באינטל שנקראת אנחנו המחר, שיתרגם ל-5 כפול 4 וכו'. ואני הייתי בפיילוט, ואני כבר שנה רביעית נוסע לדימונה, נתיבות, ועוד מספר מקומות, בעיקר דימונה, דימונה נתיבות, ואני נותן הרצאות לתיכוניסטים בכיתות מאוד, מאוד קטנות, הכיתות נראות מאוד שונה, הטכנולוגיה שאנחנו מדברים עליה עוד רחוקה מאוד מלהגיע לשם, ומה שזה בעצם שם מולנו כטכנולוגים ואנשי חינוך כאתגר, זה איך אנחנו מייצרים את החיבור הזה. ולכן אני רוצה להיות
סוג של בן זונה סרקסטי לעוד 30 שניות, ואז נתחיל לדבר ברצינות. אוקיי? בואו נעשה פסט פורוורד מהיר על מה שאתם כבר יודעים. חינוך זה נורא נורא חשוב, זה המפתח להכל. מנדלה אמר את זה, סטלין עשה את זה, איינשטיין גם היה איתו משהו. כבר ראינו את השקפים האלה, זה נכון. חבר'ה, אני צוחק, אבל אני רציני. חינוך הוא המפתח לכל כך הרבה מהבעיות שיש לנו כחברה וכאומה בישראל, שאנחנו פוגשים ביום יום ואנחנו רואים אותם כמשהו ביביורלי או כאיזושהי אקסיומיה, ואנחנו יודעים שהמפתח הוא לא בתשתית של הכבישים ולא במחשוב של הרמזורים, המפתח הוא בעם איזה ערכים ועם איזה דברים אנחנו נוצאים החוצה, וחינוך הוא מאוד מאוד משמעותי פה. Market size predictions, חבר'ה, הבחור מגרטנר אמר, הוא צודק, כולנו הולכים להיות מאוד עשירים, יש גרפים כאלה, זה נהדר, זה הולך להיות פיצוץ. טכנולוגיה דיגיטלית יכולה לעזור, ואלה המקומות שבהם אנחנו כתעשייה מנסים להמם אתכם בצורה שיטתית עם מילים כמו Internet of Things. It's the cure. או Cloud Computing. כן? אם אתה, כאילו אני הייתי בן אדם אחר לגמרי לפני שראיתי את הענן, ומאז שראיתי את הענן אני... אבל איך אני מביא את זה הביתה, את כל העננות הזו, חוץ מהענן של הלנץ' שנכנס לנו לכאן לא מזמן? וכמובן, דאטה לבד לא מספיק, נכון, זה חייב להיות גדול, בדאטה הגודל קובע. עכשיו, אני אמרתי שאני אהיה סרקסטי, אבל זה הכל נכון. זה הכל נכון, אנחנו לא עושים לכם את זה סתם. בגלל שבשפה פשוטה, מה שכתוב כאן, זה שהיכולת להכניס קצת חוכמה וסנסינג וחיבוריות לדברים שנמצאים מסביבנו. והיכולת לחבר את זה לסרברים עם דיסקים, קלאוד, שנמצאים במקומות אחרים, אוגרים את הדאטה הזה, ואחר כך באמצעות כלי תוכנה אפשר להשיג אינסייטס, תובנות מהדברים האלה, ולהחזיר חזרה חלק מהתובנות לתוך העולם הפיזי שבו הדברים האלה נמצאים, זה מהפכה אדירה ואמיתית. וכל מה שאומרים לכם הוא נכון. אז מעבר לבאזוורדס והבלואינג יור מיינד, זה נכון וזה קורה כל זמן שנצליח כתעשייה וכקהילת מחנכים לחבר את זה לבני אדם, לתלמידים, למחנכים, להורים בצורה אפקטיבית. אז בואו נדבר על מה חסר. מה האתגר האמיתי? עכשיו יש פה המון אתגרים, קונקטד קלאסרום, טכנולוגיה, קונקטיביטי וזה. אני מאמין, או לפחות בחרתי לדבר היום, על אתגר אחד מאוד ספציפי. והאתגר הזה הוא, איך אנחנו הולכים beyond the screen, להביא משהו מהמציאות המאוד סטרילית הזו, גם פה אין הכבישים בדשא, אין לכם מה לדאוג, הילד בטוח לחלוטין, אין רוח, אין צליל, הכל טוב, הכל מפלסטיק, שיקופית של אינטל, אבל איך אנחנו מצליחים, או אני אגיד ככה, במובן מסוים, כולנו יודעים שאם אתה לבן עשיר, עם הורים עשירים, מי, נכון, עשיתי ככה, Walter, you're right, I reversed the image, but you shouldn't tell everyone, just because you're so insightful. בכל מקרה, נכון, עושים ככה וזה מתחלף. אני חושב שאם אתה, אם אתה בר מזל ונולדת במקום הנכון, עם הכסף הנכון, אחת, לא האבסולוטית, אחת מצורות ה-education, הנעלית ביותר או האפקטיבית ביותר עבורך זה private tutoring, נכון? ולאו דווקא כי אתה מנותק מלימוד סוציאלי קולברטיבי, אלא בגלל שאתה מקבל את ה-attention ומרגישים אותך ומבינים אותך בצורה אבסולוטית, נכון? אז בוא ננסה להבין מה דרוש טכנולוגית כדי להפוך את המכונה לקצת יותר, לא במקום, אבל קצת יותר, מהאיכויות של private tutor, נכון? אז אם אנחנו מסתכלים beyond the screen, מה הסקרין עשה בשבילנו עד היום? הסקרין היה בשבילנו היום דרך עולם הלומדה הקלאסי, טקסטבוק אינטראקטיבי, מאוד structured, מאוד visually rich, אבל בסופו של דבר טקסטבוק שיקריא לנו את החומר והמשיך לנו לעבור דרך החומר. כשאנחנו חושבים על זה, הוא הציג את החומר הפדגוגי בצורה בסך הכל גנרית. האם אנחנו יכולים ללכת מטקסטבוק למשהו יותר קרוב לפרסונל טיוטר? ופה בעצם זה השקף המרכזי, ואז אני אראה לכם אולי עוד כמה קליפים שמראים עוד טכנולוגיות ויספר קצת מה אינטל עושה. אבל בעצם מבחינתי, closing the gap, closing the gap נמצא במקומות האלה. איזה A זה היה. של סאונדמן. Sensing, recognizing and understanding me. אנחנו מתחילים לחוש ולהרגיש את התלמיד, ואנחנו רוצים טכנולוגיות שיכולות להשוות אותנו עם ה-sensing וה-understanding של למורה, למורה שאכפת לו, למורה שנוכח בסיטואציה, יש כדי לחוש את התלמיד ולהבין אותו. ולכן אנחנו רוצים לחוש ולהבין את אותי, את הרמה שלי, את הקצב שלי, את התגובות שלי הטמפורליות הקיימות, את רמת הריכוז שלי, את רמת האנגזייטי שלי, מצבי האמוציונלי כפי שאני מביא אותו, האמוציונלי והקוגניטיבי כפי שאני מביא אותו לתוך סיטואציית הלימוד. אני רוצה
התלמיד יבין את הסביבה שלי גם, שהמורה יבין את הסביבה שלי גם בזמן הלימוד עצמו, אבל גם את הסביבה ששייכת לכלים ולמקום שבו אחר כך אני אמשיך ללמוד. נדבר על environmental sensing, דיברנו על זה כשיש smart cities בסיסקו. תחשבו על אותם סנסורים ועל יכולת הבנה, ambient noise וכו'. אנחנו מסתכלים על יכולת להבין סביבה ואת ההשפעה שלה על רספטיביות, על רמת ריכוז, אוקיי? בכיוון שיש לנו המון המון המון, אם זה איכות האוויר, ambient noise והמון המון אלמנטים סביבתיים שאנחנו יכולים לחוש שמשפיעים על היכולת שלנו להבין את תהליך הלימוד. My constraints, דברים שמגבילים אותי. My goals, מה אני מנסה להשיג בלימוד הזה? יכול להיות שחומר פדגוגי מסוים שנמצא על השולחן עבור תלמיד מסוים מהווה כלי להשיג רמה או אופן מסוים של ידע, ועבור תלמיד אחר רמה ואופי אחר של ידע. כלומר, הגול שלי, מה אני מנסה להשיג, מה האנד גיים מבחינתי, ואותו רגע של לימוד, אטום באיזה מולקולה או קו או נקודה על איזה קו לימודי ברצון של השגת ידע או יכולת, הוא נמצא. זה דבר מאוד מעניין, ולכן הבנת הגול מאוד חשוב. ואנשים בחיים שלי, stakeholders או relationship analysis, טכנולוגיה או סט של טכנולוגיות מאוד מאוד משמעותי, שהוא רלוונטי לסושל נטוורקס, הוא רלוונטי לcorporate productivity, הוא רלוונטי להמון דברים, הוא רלוונטי גם ללימוד, להבין את האנשים שהם stakeholders ומשפיעים על היכולת שלי ללמוד ועל תהליך הלימוד שלי. זה יכול להיות collaborative, כמו שאמר כבוד השר ואנשים אחריו, וזה יכול להיות אנשים, הורים, זה יכול להיות אנשים שמפריעים לי. ולכן אנחנו רוצים להבין את זה. החלק השני זה מה אני עושה עם הסנסינג וההבנה הזה, נכון? ופה באמת נמדדים המורים השונים באיכותם, נכון? אוקיי, ראית שהתלמיד בדיסטרס, ראית שהתלמיד מתקשה בתחום מסוים, מה אתה יודע לעשות עם זה? ופה reacting and reasoning זה תחום שלם בתוך cognitive computing שמשלב המון machine learning והמון knowledge representation כדי להגיע לרמה שבה המכונה יכולה להתקרב להחלטות real time-יות והחלטות של reason, של איזה המלצות או איזה actions הם מחליטים לבצע בתוך הסיטואציה הזו. ואנחנו מדברים פה על שתי רמות, אחד זה התוכן והשנייה זה ההגשה. כי כשאתם חושבים על מורה פרטי טוב, זה לא רק הוא אומר, אוקיי, אני רואה שאתה מתקשה פה, בוא נחזור חזרה ללוח הכפל עד 10, אלא גם הדרך שהוא אומר את זה מתוך הבנה של התלמיד ומה עובר עליו באלמנטים שתיארנו קודם. ובסופו של דבר להביא useful suggestions, זאת אומרת לדעת מה לעשות עם זה שהוא רלוונטי. אז אנחנו לא פיצחנו את הכל באינטל, אבל נניח מהר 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 על מה שיש לנו. להציע לכם כתעשייה טכנולוגית שעוסקת בחינוך וכמחנכים לדברים שאנחנו כבר עובדים איתם. Perceptual computing, שוב, התחלה של מול ידן, סט של טכנולוגיות מאוד מאוד חשוב שעוסק בהכנסה של חושים למכונה. יש המון המון שימושים לפרספשואל קומפיוטינג, גם וורלד פייסינג וגם יומן פייסינג. אני אדבר על זה שהיא מסוגלת לעשות ברמה של הדיטקשן והסנסינג, גם לנדמרק, גם פוז, גם אקספרשן, גם רקוגנישן, בשילוב עם מודליות, other modalities, של סנסינג כמו וויס, כמו ביומטריה, אנחנו יכולים להתחיל להגיע להבנה מאוד מאוד טובה של המצב, אני אדבר על עוד דברים שאנחנו עושים, אבל פה מהרמה הויזואלית, מצלמת עומק, אנחנו יכולים להגיע ל-expression, ל-sentiment, ל-emotion, כפי שהוא מתבטא בפנים. חוץ מזה, אנחנו עושים עם זה המון פן, ויש, זה משחק לימודי שעלה לאוויר עם סקולסטיק לפני כמה ימים, לפי דעתי, שנקרא Pirate Ship, I Spy Pirate Ship, שמשתמש במצלמה של ה-perceptual computing, מצלמת עומק, כדי לאפשר לתלמידים ללמוד ולעשות איזשהו adventure quest כזה, וללמוד דרך זה המון דברים. אני אנסה להראות אולי עוד דבר אחד שאפשר לעשות עם זה, אם אני אקבל את הסמן שלי. אוקיי, זה משהו שעושים עם אבטארז, עם טכנולוגיה של... The most difficult part of bringing a digital character to life is to make a very expressive character. About two-thirds of our communication is non-verbal. And digital characters can express this range. אז אני לא הולך להתעכב על זה הרבה, אבל ראיתם משהו שדווקא ברמה של ההגשה והפן, וגם כמובן עולמות וירטואליים, יכול להיות מאוד מאוד מעניין ברמת ההגשה, ברמת האנגייג'מנט, ברמת הפן של התהליך הלימודי. Physical activity context, אני רק אגיד, יש לנו SDK שמאפשר לכם להבין קונטקסט וסביבה, כרגע זה נמצא באנדרואיד, אפשר לעבוד עם זה. אנחנו משתמשים בפרויקטים שאני עושה, באודיו קונטקסט והבנה של סביבה בצורה מאוד מאוד טובה. זה מבין גם דברים נוספים. Wearables, התחום שאני בא ממנו,
כולל היכולת להבין סנסוריאלית את הדברים האלה, ולהגיע מהם לתובנות פסיכולוגיות על הסיטואציה של התלמיד כרגע, בטח בטח בשילוב עם עוד טכנולוגיות. Understanding of time, שוב משהו שעושים אצלי בקבוצה, הבנה של מתי תלמיד לומד, מתי נוח לו ללמוד, מתי נוח לו לעשות שיעורי בית, עם מי, באיזה סיטואציות, ולעזור לו בתוך הסקדג'ול שלו, ויש חוגים, ויש חברים, ויש מגבלות, ויש חובות, להגיע לתזמון הנכון שבו הוא יכול או צריך לעשות, או הסיכויים שלו to fulfill the intent of studying הם הגבוהים ביותר. זה דבר מאוד מאוד חשוב, ראיתם הרבה פעילות בסקדג'ולינג עכשיו, גם גוגל, גם מייקרוסופט שקנתה חברת קלנדר, בטח ובטח גוגל, גם אנחנו מתעסקים המון ב-understanding of time, semantic time, ומה המשמעות של זמן עבור יוזר. אני אדלג לחלוטין על כל מה שאנחנו עושים במייקרספייס, אנחנו עושים המון דברים מעניינים במייקרספייס, וכמובן אנחנו גם, ואני לא אתעכב, מתעסקים ב-natural language, ב-cognitive computing אמיתי, privacy and security, קנינו את מקאפי, אנחנו מאוד מאוד חזקים, ונדבר אני מניח על הצדדים קצת יותר חשופים של הנושא הזה, connected classroom, יש לנו content management, הרי אחד האתגרים הגדולים זה שילוב של החומר הפדגוגי עם כל היכולות הטכנולוגיות האלה בצורה שתהיה משמעותית, עד היום אנחנו מתקשים בזה. אז תעשו פשוט גוגל לאינטל אדיוקיישן ותראו את זה. אני רוצה לסיים בסרט שהוא סרט אמיתי, ואני רוצה להפציר בכם ללכת לסדנה של אבי סלמון מאינטל, שעושה דברים מדהימים בתחום הזה של לימוד ילדים, תכנות ומייקרים, שילוב של perceptual computing עם scratch, שיטה ללימוד תכנות, שפת תכנות לילדים. אבי סלמון יהיה פה בסוף בחלק של הוורקשופס ויעשה את זה, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם, זה סרט בלי, יש בו הרבה גרגרי אבק, הוא סרט שצולם בצורה low fight, הוא על יוטיוב, והוא מראה לכם את העולם האמיתי כמו שאנחנו מתעסקים איתו, ואיך נוגעים באמת בחיים של אנשים. אני מאוד מאוד ממליץ לכם ללכת לזה, ובסופו של דבר, זה אני, אפשר לכתוב לי, אפשר לשאול אותי, תודה רבה, נהניתי.